מחר ברשת. חזרנו, המתיחות בין האחים הפוליטיים לפיד ובנט, השר בנט אתה כאמור כבר כאן, ערב טוב. ערב טוב, כן. אבל תחילה אליך כתבנו הפוליטי עמית סגל, אתה מספר לנו על ניסיון לפתור את המשבר הזה ביחסים. כן, השר בנט שנמצא כאן והשר לפיד נפגשו היום לכמה דקות, זה קרה, אם אני מבין נכון, לאחר ישיבת קבינט שעסקה בנושאים אחרים. הניסיון המרכזי הוא כמובן להציל את אותה ברית אינטרסים שהייתה אחרי הבחירות, אבל הבעיה היא אף פעם לא הייתה בצמרת. הבעיה היא עכשיו בעיה חריפה מאוד בין המפלגות, ועושה רושם שהיחסים שם יידרדרו למקום כזה שכבר יהיה מאוד קשה להציל אותם. אין כמעט יוזמה אחת שמפלגה אחת מקדמת שהשנייה לא תוקעת, ולהפך, ובסופו של דבר ככל שהיחסים האישיים בין בנט ללפיד הם יחסים טובים, היחסים בין המפלגות הולכים ומידרדרים במהירות. עמית, תודה. השר בנט, לפני שנתחיל, אני רוצה ברשותך שנראה מה אמר עליך השר לפיד רק לפני 3 ימים. בוא נראה. בכל שבוע שחולף בלי התקדמות ממשית במסע ומתן, יש גם סכנה ליציבותה של הממשלה. זה חיוני גם למשק וגם למדינה, שהממשלה הזאת תמשיך לכהן בתפקידה, גם אם התקדמות המסע ומתן תחייב שינויים קואליציוניים כאלה או אחרים. בוא נקרא לילד בשמו. השר לפיד בעצם אמר, קרא לראש הממשלה לזרוק אותך מהממשלה. אני מעדיף להתעסק בלהוריד מחירים מלהוריד יישובים. תראי, מלכתחילה הממשלה הזאת קמה על יסוד הסכמה שיש דברים שאנחנו לא מסכימים עליהם. בואו נתעסק בליבה. הרי עם ישראל יצא לרחובות כי קשה לחיות במדינת ישראל היום, ואנחנו צריכים לבחור אם לעבוד או לריב. אם רוצים לריב כל היום, אפשר. אני לא במשחק הזה. אני ממשיך להתעסק בלחבר את החרדים לכלכלה, בלהוריד את יוקר תחליפי חלב, ולגדל פה דור שיהיה מוכן למאה ה-21 לכלכלה החדשה. אבל יכול להיות שאתה מתכחש לעובדה שמתנהל כאן עכשיו מסע ומתן מדיני, ואולי אתה בחדרי חדרים אומר לנתניהו, בוא נזרוק את לפיד בממשלה, לפני שיהיה כאן, נגיע לנקודת אל חזור במסע ומתן המדיני. כן, אני לא מתעסק בזה. אני מתעסק בדברים האמיתיים. אני מתעסק בלפתוח את השוק הסיני והשוק ההודי והרוסי שפתחנו במסע ומתן על אזור סחר חופשי. עושים דברים אדירים פה במדינה. גם חלק מהדברים ביחד. פתאום מחירי טיסות יורדות ל-$99. אלה הדברים החשובים. עכשיו, מי שרוצה להתקשקש כל היום במדיני, זה בסדר. אפשר. אני לא נגד. אנחנו בסדר עם המסע ומתן. אמרנו, לכו תיסו ותיתנו. תביאו את השלום, נדבר. לא, אני לא רואה את זה לא בדיוק. לא בסדר, אתה אומר מתקשקשים. תראי, אני לא חושב שיש הרבה תוחלת. אולי אני לא שמתי לב, ואבו מאזן פתאום הסיר את המפות שאין בהם את תל אביב, ואולי פתאום החמאס בעזה אמר, כן, גם עלינו מקובל השלום. הרי אני אזרום איתך רגע. נניח שחילקנו את ירושלים, נניח שגירשנו 200,000 ישראלים מיהודה ושומרון, נניח שמסרנו את בקעת הירדן לירדנים, לפלסטינים, מה עם עזה? יש שם 1.5 מיליון אנשים שהחמאס אומר, אנחנו לא כפופים בכלל להסכם הזה. זה כמו לעשות מסע ומתן על אוטו, כשהצד השני, הבעלים רק של הבגאז'. הם בכלל לא מחויבים לזה. אז על מה אנחנו מדברים? אפשר כל היום להתעסק בזה? אני בוחר לעבוד בשביל עם ישראל, יותר חשוב. כן, אבל בסוף אחרי הכל אתה איש פוליטי, והברית המפתיעה של הבחירות האחרונות הייתה הברית שלך עם יאיר לפיד. ונראה שעל כל דבר בתקופה האחרונה, אתם לא מסכימים. אתמול לפיד עצר תקציבים להתנחלויות. בשבוע שעבר התנגדתם לתת הטבות מס לזוגות חד-מיניים. יש את כמובן את העניין המדיני. איזה מין אחים אתם? התפרקה המשפחה? השאלה באמת, אם אנחנו רוצים לעבוד, יש המון דברים שאנחנו כן עושים ביחד. הזנו את התקציב ויצאנו מגרעון נוראי שיכול להביא אותנו לעברי פי פחת. אני הגדלתי את תקציב המכללות כדי להכשיר טכנאים ואנשי חשמל והכל ב-70%. את זה כבר הסברת. למה אתה עוצר הטבות מס לזוגות חד-מיניים? למה התנגדתם לעניין הזה? זה שקר. אנחנו תומכים, אני אגיד את זה פעם אחת ולתמיד, אנחנו תומכים בהטבות מס לזוגות חד מיניים. מי שעוצר את הכל עכשיו זה הצד השני, זה יש עתיד, זה ציפי לבני. למה? כי הם רוצים על הגב של הזכויות לחד מיניים, שאני תומך בזה, וכל המפלגה שלי תומכת בזה, הם רוצים לשנות את כל מעמד הנישואין במדינת ישראל. זה דבר גדול, זה אירוע גדול. הרי בגרמניה, באנגליה, באירלנד, בשוודיה, לא מכירים בנישואי חד מיניים. האם בישראל צריך או לא? זה דיון, זה דיון גדול, וראוי לנהל עליו דיון גדול, ולא ככה להשחיל אותו על הצד. אנחנו הגשנו ביום רביעי שעבר הצעה
מלוא הטבות לזוגות חד מיניים. מי שכיום מעכב את זה, זה הצד שכנגד. אז אתה בעד שוויון זכויות מלא לזוגות חד מיניים? אני בעד שוויון זכויות לחד מיניים, כן. אני נגד עכשיו לשנות את כל סטטוס הנישואין, ככה בדרך אגב בלי שנשים לב. זה אירוע, ואירוע צריך לדבר, ומי שחושב שישחילו את זה ככה בלי שנשים לב, זה לא לעניין הדבר הזה. אחרי שנה בסך הכל בפוליטיקה, החרדים חושבים שאתה האדם הכי שנוא במערכת הפוליטית, עליהם לפחות. יאיר לפיד מסוכסך איתך, נתניהו ואולי גם בהשפעת משפחתו די בנתק איתך. איך הגעת למצב הזה? אתה יודע מה, כשהחרדים אומרים שאנחנו בית של עמלק, וכשמהצד השני אומרים שאנחנו איראן, יכול להיות שאנחנו עושים משהו נכון. אני חושב שהבית היהודי היום זה בדיוק הקו השפוי, המאוזן, שרוצה פה מדינה יהודית. רוצה פה מדינה ליברלית, ואנחנו מוצאים את האיזון הנכון. אני לא נבהל מזה. אני תמיד מנסה לעשות את הדבר הנכון גם בעניין הזה, ועשו פה דבר שלא יעשה. ייחסו לאילת שקד דבר שהיא לא אמרה, היא בעד ההטבות, ייחסו לה כאילו היא נגד, והטילו עליה את כל העולם ואחותו. זה לא בסדר, אנחנו בעד ההטבות, ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה, רוצים בשתי דקות יהיה את ההטבות. מי שעכשיו משחק משחק ציני, זה הצד השני שרוצה להרוויח קולות, ולא באמת לפתור את הבעיות. אבל בוא נחזור רגע לעניין המדיני. יכול להיות שעכשיו לבני ולפיד בעצם מרדימים אותך, ואז תהיה התקדמות כל כך משמעותית במסע ומתן, שבעצם דה פקטו אתה זה שתכשיר אותה. תשמעי, כשאבו מאזן יכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית, כשהוא יחזיר את תל אביב למפה של הילדים שם, כשהוא יביא את חמאס להכיר בכלל במסע ומתן הזה, נדבר. בינתיים זה מעין עיסוק בלתי מתקלה, ש-45 שנה כל מה שעשינו כל היום זה לדבר שטחים, כן, לא, כן, לא, במקום לפתור את הבעיות האמיתיות. אני בוחר לעבוד בשביל הציבור הישראלי. שר נפתלי בנט.